בוקר טוב, אנחנו לומדים בתלמוד עשר ספירות, בעזרת השם, שיעור מספר 3 בחלק י"ד, בדף היומי, עמודים 1000 תצ"ז, 1000 תצ"ח. אנחנו נמצאים באות ד'. למדנו שאנחנו עוסקים בגדלות דזירנפין דאצילות. כדי להשיג את הגדלות, אז אנחנו צריכים להעלות ניצוצות וכלים משבירת הכלים מאותם שנשברו דווקא מצד המלכים. כי מה שנשבר מצד הקטנות שנשברו שלא מחמת עצמם ומה שהתבטלו בראשים, בהם קיבענו את עולם הצילות. אבל עכשיו אנחנו רוצים מוכין, שזה כבר שכלול של עולם הצילות. מוכין לטובת זון זה שכלול של עולם הצילות. כי הזון דאצילות במצב הקביעות של עולם הצילות הם בקטנות. אז זה היה מספיק לנו בעולם הצילות מדרגה יותר קטנה. דהיינו שתיקנו רק דברים נמוכים. את הקטנות של עולם הניקודים ואת הראשים, אבל כשרוצים את הגדלות, אז פה זה לא קורה בבת אחת, אלא בשונה מהקביעות, את הגדלות היא מתקנת לאט לאט דרך עליית מן של נשמות הצדיקים. לפי מה? לפי המן שעולה, כך יהיה התיקון. לפי מה יעלה המן? לפי נשמות הצדיקים. איזה תפילה הם מעלים, איזה ביקוש הם יעלו. אז למה שלא נגיד אנחנו רוצים את הכל וזהו? כי אנחנו לא באמת רוצים את הכל. שואלים אותנו, אתם רוצים את הכל? איך יודעים שאנחנו רוצים את הכל? לפי כמה שאנחנו מוכנים לתת יגיעה כדי להשיג את זה. ואם בן אדם לא נותן יגיעה עצומה וגדולה ומוכן לשלם בנפשו, ברוחו, ברגשותיו, בדמיונו, במעשיו, בתענוגותיו, אז הוא לא באמת מראה שהוא רוצה, אז מה זה יעזור שאתה תבקש? בודקים אותך אם אתה באמת רוצה. וכשמעלים אבל ביקוש אמיתי, למה? לקשר עם הבורא, אז הוא נותן. לפי רמת הביקוש. רמת הביקוש תלויה לפי רמת העשייה כדי להשיג את אותו דבר. מצד הקלקול, או יש שלושה שלבים. מלך הדעת הוא כנגד הכתר, שזה מצד התיקון יהיה האחדות השלמה. מלכי חגת, חסד גבורה ושליש עליון תפארת, הם כנגד מדרגת חוכמה שהיא מדרגת אהבה, ומלכי תנים, זה המדרגה השלישית כנגד בינה, הם כנגד מידת הגאווה, והתיקון שלה הוא על ידי הענווה בדרך של יראת הרוממות. אז אלה שלושה תיקונים, מאיפה מתחילים? מלמטה. קודם מתקנים את הגאווה, לאחר כך את האהבה, ועל אחר כך את האחדות הכוללת, שזה מבחינת משיח. אז זה הסדר, ומתקנים לאט לאט, עוד ד' ותועלת העלייה, העלייה הכוונה היא עליית הנשמה בעת השכיבה בלילה. עניינה הוא כדי לחדש את הנשמות האלה ולתת כוח בהם ולהעיר בהם. ועניין החידוש הזה, מה שמחדש ומתקן את המוחין שלו. מה זה המוחין? מבחינת הנשמה שלו, היושבת במוח כנודע. אותה צריכים לחדש. כל פעם מחדש לעלות ועוד פעם לעלות. כל יום הזדמנות חדשה. וכן זעיר אנפין. ונוקווי, בני אבא ואמא, הם עולים בסוד מן למעלה באבא ואמא. אז יש מן, או מבחינת עליית מן וביקוש לאבא ואמא שהם זון, ויש עלייה וביקוש מזון שהם נשמות הצדיקים. למה יש את עליית מן? כדי לחדש המוחין שלהם ולהוסיף בהם הערה. וזו העלה עם מה שקוראים אותה עיבור שני של המוחין דהולדה. מה זה עיבור שני? עיבור לצורך מוחין. אוקיי. נקרא אות ד' באור פנימי. וזו העלה
היא מה שקוראים אותה עיבור ב' למוחין דהולדה. הנה הרב סאק, אתה מעליית המן דלילה. מתי בלילה? כשאדם הולך ושוכב על מיטתו, נשמתו עולה למעלה. דנשמת הצדיקים וזון, שעליית המן הזו היא רק לעשיית כלי בביאה קדמה. כתוב, למדנו בחלק ת', אין האישה מתעברת מביאה ראשונה. מה הכוונה אני מתעברת? כאשר יש מושג שנקרא אחים בכורים. כאשר האחב דעליון, כאשר העליון רוצה גדלות, הוא מלא יחד איתו את הגלגלת הביניים לתחתון. אז הגלגלת הביניים לתחתון עולים לעלי עליון. וזו הפעם הראשונה שהם מגיעים למקום של עיבור. אבל הם עלו לעיבור יחד עם התחתון, יחד עם העליון שלהם. והעליון שלהם עלה לעליון שלו. אז הם פעם ראשונה שנמצאים בסוג של עיבור. אז הם נמצאים בעלי עליון. מה זה בעלי עליון? זה ביאה ראשונה שלו. אבל שם עדיין לא מציירים אותם. הם אבל נמצאים שם, אבל לא מציירים אותם. זה נקרא אין. האישה מתעברת, דיינו היא לא מציירת, מפעם ראשונה שעולים אליה המן מתחת התחתון. אלא היא מעברת את העליון, והעליון יורד למקומו, ואז הוא מעבר את התחתון שהיה יחד איתו בעלי עליון. זה ברור? הבנת? הבנת, אליה? ישראל, הבנת? הבנת? אופייל? שחר בית החבין. מה? כמו שנדבר, אומר בחלק י' ב' בדברי הרב עוד תקוף למתת, אין שם. למדנו את זה גם בחלק ת'. שאינו כלל לצורך עיבור למוחין דהולדה ממש, אלא ביום. זאת אומרת, זאת שכיבת הלילה בקריאת שמע שעל המיטה, באמת שם למדנו את זה בחלק י' ב', היא לצורך השלמת כלים. וכן, בהמשך אנחנו מחדשים את זה, כי זה באמת קריאת שמע של חצות לילה. שאנחנו אומרים לפני שכיבת הלילה, כי אנחנו ישנים, זה לצורך מה שיש, מה שקורה בחצות לילה. ומחדשים את זה, שוב, בבוקר בתפילה, שזה נקרא קריאת שמע של קורבנות. שזה נקרא התחדשות הזיווג להשלמת כלים. מתי יש את העלאת מן? איזה קריאת שמע יש העלאת מן לצורך מוחין? זה נקרא קריאת שמע די יוצר. זה עיבור לקבלת מוחין. מתי מקבלים אותם? על ידי העליון, על ידי הבבימה בברכת אבות, ועל ידי זון עצמם, על ידי המדרגה שעלתה, בשים שלום. כך למדנו כל זה בחלק י' ב'. אז אומר שאינו כלל לצורך עיבור למוחין דהולדה ממש, אלא ביום בקריאת שמע דשחרית, שנקרא קריאת שמע דיוצר, יש זיווג דהבבימה למוחין דהולדה. זיווג הכוונה היא עיבור, מעברים את זון. ובשים שלום, יש הזיווג דזון למוחין דהולדה. לכן שים שלום הוא מאוד מאוד חשוב בברכה. זה השיא של כל התפילה. שים שלום. משם מתחילים לרדת. כמו שנתבהר באורך. ולפי זה, איך אומר כאן הרב שבעלת מן דלילה הוא עיבור ב' למוחין דהולדה? אז זה קשה. כי הרי אנחנו למדנו שבלילה זה עיבור להשלמת כלים, לא למוחין דהולדה. ופה אמר לנו שזה מוחין דהולדה. מה התשובה? מתרץ בעל הסולם. ברורה השאלה לכולם. עוד פעם השאלה, למה אומר שעלאת מן דלילה זה לצורך מוחין דהולדה? מה היה צריך להגיד? שזה לצורך השלמת כלים, לא לצורך מוחין דהולדה. ופה אמר מוחין דהולדה. על זה השאלה, למה אמר כך? אומנם תראה, שהרב מדייק שם לומר על המן דלילה, שאינם לצורך הולדה ממש. מה זה ממש? זה הכנה לצורך מוחין דהולדה. זה השלמת כלים, זה מדרגת חיה.
והמשמעות היא, כי הם באמת לצורך הולדה, אלא לא על מילואה. כי זה נעשה ביום, בקריאת שמע ובשים שלום. קריאת שמע די יוצר ובשים שלום. שים שלום זה הזיווג. והעניין הוא, כי הרב מחלק בעיקר את העיבורים דזיר אנפין על בית בחינות. עיבור א' ועיבור ב'. שעיבור א' כולל בית הקומות, דיבור ויניקה, עד סוף בית שנים דייניקה. הניקרא לנפש רוח דזירמפי. דיבור בית כולל כל בחינות גר של זירמפי, החל מגר דרוח, הניקרא מוכין דבק, עד גר דשלמות המוכין, שלמות המוכין הניקרא עיבור גימל. אז הוא אומר, אל תתפלא על מה שכתב כאן, מכיוון שהחלוקה שמחלק הרי הקדוש, היא חלוקה נכונה, היא חלוקה כזאת, יש עיבור א', שהוא כולל מגיל אפס, עוד לפני אפס, מההיריון, מהזיווג של אבא ואמא, עד גיל אפס, עד הלידה, עד בית שנים, שכל זה, זה זמן היניקה. זה זמן העיבור. אז עיבור א' הוא כולל עד בית שנים ויום אחד. ועיבור ב' הוא כולל מב' עד ת', שזה גר דרוח והשלמת כלים. והוא כולל גם מ-ט' עד י"ג, שזה נפש רוח דנשמה, וגם מ-י"ג עד כ', שזה גר דנשמה, ובק, וחיה, ומגיל כ' והלאה, זה מוכין דחיה. אז עיבור ב' הוא כולל את כל המדרגות האלה, וזה נקרא עיבור לצורך הולדה. אז הוא כולל, הוא שאל בעצם, רגע, מתי זה העיבור ללילה? זה נעשה בלילה. וזה, עיקר זה, נעשה בקריאת שמע, זה יוצר. וזה נעשה בתפילת 18. זה נעשה בשים שלום. אז הוא אומר, רגע, אתה מדבר איתי על שים שלום כשאתה אומר מוכן דולד? הוא אומר, לא. אבל אמרת לי לילה. לילה זה רק זה, אומר, נכון? כי הלילה הוא במסגרת כל עיבור ב'. ברור מה השאלה ומה התשובה? הוא שאל ככה, עוד פעם. למה אתה אומר לי מוכן דולדה אם אתה מדבר איתי על לילה? בלילה אין מוכין דהולדה, יש רק השלמת כלים. הוא אומר, מכיוון שהרי אומר שהמוכין, השלמת כלים הם חלק מעיבור ב'. אז קראתי לזה עיבור ב', כי זה שייך לעיבור ב'. כמו של הרגל של הפיל, אני גם קורא פיל. אז כל זה, כל המדרגות האלה שייכות לעיבור ב'. בכללם, גם השלמת כלים שקורית בלילה. לכן, שייך את זה ללילה. אוקיי. טוב עמידה ולא עמידה. תראה לי את הציר רגע. כן, מה השאלה? מה? אז מה זה העיבור ג' שהוא אומר פה? עיבור ג', לעתים הוא קורא עיבור ג' לעיבור הזה של קריאת שמע דיוצר. ואז הוא קורא לעיבור ב' לעיבור שקורה פה. פה מתחיל עיבור ב' בבית שנים ביום אחד להשלמת כלים, ועיבור לצורך קבלת אורות, בתת ביום אחד הוא קורא עיבור ג'. אז איך הוא מחבר ביניהם? אם זה עיבור ב', הוא קורא אותו על... אז הוא קורא פעמיים, בעיבור ב' הוא מחלק לשתיים. קראנו לזה זיווג א' דעיבור ב', וזיווג ב' דעיבור ב'. זיווג ב' דעיבור ב',
קורא לזה לעתים גם עיבור ג' עוד פעם משופרה לסרטון טוב, הלאה ובאמת, כל זיווג עליון לצורך תחתון נקרא עיבור. שתי מבחינות הרבה. זה לא רק שיש ב' שמתחלקים לג', יש הרבה זיווגים. כל פעם כשהעליון רוצה לתת משהו לתחתון, אז התחתון צריך להתעבר בעליון. למה? כי התחתון מעלה שאלה לעליון. אז העליון לוקח את השאלה הזאת, והשאלה הזאת אצלו, אצל העליון, נקראת עיבור. הוא מהרהר בה, בונה אותה, ואז נותן לתחתון. שזה נקרא עיבור, שהן בחינות הרבה, הן מעיבור א', הן מעיבור ב', הן מגימל, אלא עיקר הבחן בשם הכללי של בית עיבורים, הוא על פי הבחן של בית מיני ברורים, שאלף הוא לבוראים דקלים דפנים, מכלים הנשברים אשר בביאה, שנקרא גלגל תווי עיניים, הנבחנים לכלים דחבת חגת הדחזה, שאז זה נקרא הקיום של עולם הצילות, שזה גם נקרא הקביעות, שזה קורה בבת אחת. אני אפילו לא צריך להגיד את זה כי אבל כך למדנו בשיעור הקודם. כפי מה שיצאו בניקודים בבית החלוקות הראשונות, הנקראים אחור באחור ופנים באחור. שלא הייתה שם שבירה מחמת עצמה. ולא הייתה שבירה בכלל בכלים דראש. כל זה מתקן בה דרך חיבור א', שאחר שבהם דיין מחזה ולמטה עדיין היו אז בביאה, וזהו שנבררו הגלגלת ועיניים דזון, בכל הזיווגים דיבור א' וניקה, עד סיום בית שנים, ונכלו בשם עיבור א'. אז מה זה עיבור א'? עד בית שנים ביום אחד, שבו נבררה הקביעות. אז הוא אומר, הוא מסדר לנו את זה, את שתי העיבורים כשני שתי בחינות. בחינה אחת של קיום, שזה קביעות, זה הצילות, ושכלול, שזה גדלות, דזון זה הצילות. וזה מכלים שנשברו מחמת עצמם. וכל השכלול זה מבית שנים ביום אחד. כל הקיום זה עד בית שנים. לכן הוא מחלק את זה לשני דברים עיקריים. א' וב'. בתוך ב' יש הרבה פרטים, גם בתוך א' יש הרבה פרטים בתוך הקיום. מה שלקח עתיק וחמפין ובבים ובזון, זה הרבה פרטים, אבל כל זה שייך ליבור א'. אוקיי. אמנם, עיבור ב' הוא לבירור הכלים דאחוריים, מכלים הנשברים שבביאה, שזה לצורך השכלול, שנקראים החפ, הנבחנים לכלים, דני דזירן בין מחזהו למטה, שתחילת בירורם הוא לאחר בית שנים ביום אחד, שאז עולה זירן בין לעיבור ב', לקבל הערת אבסג, המורידה התעתה מעיניים לפה, שעל ידי זה מתעלים כלים דאחפ מכל תחתון, וחוזרים למדרגתם בעליון כתרם השבירה. יש לדייק שבעולם הצילות, זה לא כמו שהיה תרם השבירה, אלא רק אחב דעלייה ולא אחב במקומם, כי היו לנו תיקונים באצילות שלא יהיה אחב במקומם. עד שגם אחב דזון שהם בביאה עולים עם נשמת הצדיקים ובאים למדרגת זון. ואז נשלם זון מבחינת כלים כי השיג נאי שהם אחב שהיו חסרים לו. ואנחנו יודעים שיש הופכיות. בין כלים לאורות, והיות והשיג את בחינת האחפ, אז אפשר לומר שאם השגת האחפ שלו יכול להשיג גם בחינת גר דאורות, כי יש הופכיות בין כלים לאורות. ברגע שמשיג נהיד הכלים, אפשר לקבל גר דאורות. אלא המדרגות אלו של הגר נכנסים לאט לאט, מגיל בית שנים ביום אחד עד גיל תת שנים ועד כף שנים נכנסים לאט לאט. ואתה
שהוא בביאה קדמה. מה זה ביאה קדמה? שזה הזיווג הראשון. הוא מקבל רק מבחינת כלי המעלה מן. דהיינו השלמת כלים. החב דה עליון נקרא כלי המעלה מן. ורק לאחר שיש כלי המעלה מן, שזה החב, אז אפשר להעלות את המן לזיווג. ובחינת גר דה רוח הכולל מקיפי אבא ואמא ובג דה גדלו דה אמא. שזה תחילת המוחין דה הולדה. תחילת המוחין שרואים להביא את זירנפין, שיהיה ראוי לביאה. שרק בגיל כף ראוי להולדה ממוחין דה חיה. לפני כן, עד גיל 9, הוא בכלל לא ראוי לזיווג. מגיל 9 עד גיל י' ג' ראוי לזיווג, אבל לא ראוי להולדה. מגיל י' ג' ראוי להולדה דה נשמה. מגיל כף ראוי גם להולדה דה חיה. ואחר תת שאני מקבל וק וגר דה מוחין דה הולדה. שזה ביה, עד י' ג' שנים. לא, הוא רק מקבל וק, הוא לא מקבל גר. אחר תת שנים, כן. אוקיי, עד תת שנים מקבל רק את היכולת לזיווג. אחר, כך, אחר תת שנים מקבל וק וגר דה מוחין דה הולדה. עד י' ג' שנים ויום אחד, לא עד גיל, לא, טוב, בסדר. המקיפים, זה ממלמד, צלם דבבים, עד תשלום 20 שנה. אוקיי, זה נכון, עד תשלום 20 שנה. אז הוא מקבל את כל המוחין הללו. כמו שנדבר לפנינו, הרי שהבירורים, תקלים דאחורי, מתחילים לאחר בית שנים די נקרא. שזה משם מתחיל זיווג לצורך השלמת כלים, ונגמר בקו שנה. שזה מוחין דה חיה, שכל זה נחשב למוחין דה הולדה. אז בעצם מה אומר לנו? שעד קו שנה, הכל זה מוחין דה הולדה. למה הכל נקרא מוחין דה הולדה? אז הוא אומר לנו, ואם זה תבין גם כן כאן, וכאן עונה לשאלה בתחילת האות, מדוע מדבר מקריאת שמע של שחרית ומשים שלום שנוהגים ביום? הרי הנקבה שצריכה להתעבר מתי זמנה? בלילה. מה התשובה שהוא ייתן לנו פה, תכף נקרא אותה? התשובה היא שיש במוחין דה הולדה שלבים שמתחילים מהלילה שהוא לצורך השלמת כלים. לאחר מכן, ביום, מגיל 9, מוחין דה הולדה, וכאן מדבר מגיל ט' ולכן מדבר מהיום ולא מהלילה. אוקיי, בואו נראה בפנים. ואם זה תבין גם כאן, כי הרב פתח במוחין דה הולדה, באים לאחר ט' שנים ביום אחד. כמו שמבאר בעוד בית וסיים במן דה לילה, שהוא רק לבחינת כלי ורוחה, ולא לבחינת נשמה, רק השלמת כלים וגר דה רוח. שמוחין, אלו איזה מוחין, זה השלמת כלים שמתחלת ההולדה, באים לזירן בין אחר בית שנים די ניקה, ותבין זה עם ענן, כי המוחין המתבררים על ידי העלת אחר, חשבים כולם למוחין דה הולדה, ונכללים בשם עיבור בית, שהכל קשור לשכלול. שהם מתחילים בכלי ברוח הבאים בביאה קדמה, ונגמרים עד י' ג' שנים ביום אחד, מבחינת הפנימים, ועד 20 שנה מבחינת המקיפים. ולפיכך, אינו עושה הפרש ביניהם וכל אלם יחד. בואו נעשה רגע, עוד לא סיכום, עוד לא קראנו למעלה. נראה אות ה' למעלה. והנה יש חילוק בנשמות הצדיקים, אלזון. מה החילוק?
כי נשמות הצדיקים אינם עולות בסוד מן למעלה בזון, אלא בלילה, בזמן השכיבה. בעיבוד התודעה הגשמית, בעיבוד תודעת הגוף, חייב ביטול העצמיות שהוא מבחינת הגוף כדי לעלות למעלה. לפי שאין שליטת המלכות העליונה אלא בלילה. אבל זון, לעומת נשמות הצדיקים, עולין בסוד מן ביום ובלילה. בסוד קריאת שמע דערבית ודשחרית. עד עם העילה. אז אנחנו רואים הבדל ביניהם. כמבואר אצלנו, והטעם הוא, לפי שזיווג הדעה בבימה, לא פסיק לעלמין. דיינו, כל עולם הצילות בקביעותו נחשב ללא פסיק. אבל מבחינת הדלא פסיק של זון, זאת אומרת, מתי, מה זה כשאומרים זון, יש לו זיווג, תדיר דלא פסיק, באיזה מצב הוא נמצא? מה הקביעות של זון? כי הרי הקביעות של עולם הצילות, זיווג תדיר דלא פסיק. זון במצב הקביעות נמצא במצב של וק. קטנות. וזה לא מספיק בשביל זיווג. לכן נצרח קודם להשלמת כלים בזון. ובצורך זה צריך את העלאת מן בשכיבת הלילה. לכן צריך שכיבת הלילה. אבל זון עולים בסוד מן ביום ובלילה. בסוד קריאת שמע דערבית ושחרית. ולכן צריך שתי קריאות שמע. גם של ערבית וגם של שחרית. ערבית. עד עם העילה כמבואר אצלנו. קצת צריך לדבר מזה, אבל לא יודע. יש פה כל כך הרבה פרטים שלמדנו בחלק י"ב. כי זה לא ממש קריאת שמע של ערבית, זה קריאת שמע של לילה. אבל מה זה ערבית? ערבית זה עניין אחר גם. זה שעוד עניין של קריאת שמע זה ערבית. יש קריאת שמע של ערבית, של חצות לילה וקורבנות שזה דבר אחד, וקריאת שמע זה יוצר. פה הרבה ביניהם. עד עם העילה, כמובן אצלנו, ואתה אמור לפי שזיווג הדעה בבימה לא פסיק לעלמין. ולא מתפרשן, לא נפרדים. ושליטת עם העילה הוא ביום ובלילה. דתדירי בייחודה כחדה עם אבא. נראה למטה את אות ה'. אומר, זה יתבר לקמן בדף אלף תף קופיית זה, י"ז דיבור המתחיל ובזה. קצת הסברתי למעלה, נראה את עוד וב, ובזה נסיים פה. עוד יש חילוק אחר, איזה חילוק? בין העלאת מן של נשמות הצדיקים, לבין העלאת מן של זון דאצילות, יש עוד חילוק. והוא כי נשמות התחתונים, נשמות הצדיקים, אינם יכולות לעלות בסוד מן בלילה לשיעה מבין י"ג שנים ביום אחד, ומעלה. אבל זה רבי לבנוק ויכולים לעלות כיוון שיש להם 9 שנים ויום אחד. זאת אומרת, ב9 ויום אחד, מצד, זה רבי לבנוק כבר יכולים לעלות. אצל נשמות צדיקים מבין י' ג' שנה במעלה. כי אז כבר הוא שלם בכל פרצופו. ואינו חסר ממנו אלא בחינת כוח במוחין שלהם, שיהיו רואים לעולים. לכן עולים אז בסוד מים עוקבים, ונוספת הערה וכוח במוחין שלהם, נתקנים אז ויכולים לעולים. אוקיי, נעשה סיכום. סיכום, מה למדנו היום? למדנו שישנם בית חלוקות עיקריות מבחינת העיבורים. איזה בית חלוקות עיקריות? לקיום ולשכלול. הקיום הוא עד בית שנים ויום אחד, והשכלול השכלול הוא מבית שנים עד כף שנים והלאה. מה ההבדל ביניהם מצד עולם הניקודים? שבקיום שהוא עד בית שנים, מה לוקחים לתקן? מצד עולם הניקודים לוקחים לתקן את הכלים דראש
וכלים של קטנות, של ניקודים. מה לוקחים בגדלות, או בשכלול לתקן בניקודים? מהכלים, זה גדלות של ניקודים. שם, מלך הדעת, מלכי חגת ומלכי תנים. שמלך הדעת זה כנגד כתר, משיח, מלכי חגת כנגד חוכמה, אהבה, מלכי תנים כנגד בינה, ענווה או עירה. אלה ג' המדרגות שמתקלים בעולם הניקודים. אלה קורות לאט לאט. ואלה קורות בבת אחת. אז אנחנו רואים סדר של ג' בחינות עיקריות. עיבור א' ועיבור ב'. ועיבור ב' כולל הרבה מאוד זיווגים. והם לקחו דברים שונים לתקן מעולם הניקודים. עלתה פה שאלה בשיעור, על פי דברי הארי, בעוד ד', שהרב אומר, בעל הסולה, הרי הקדוש אומר שבעלת מן, דה לילה, הוא עיבור ב', דה מוחית דה הולדה. בעוד שלמדנו בחלק י' ב', שרק בשים שלום, ביום, הוא זיווג למוחית דה הולדה. שואל איך זה יכול להיות. ועל זה באה התשובה. מה התשובה שהוא נתן לנו? שעיבור ב' זה לא רק מה שקורה במוחין דרך חיה, בהולדה, בשים שלום, אלא עיבור ב' כולל גם את השלמת כלים שקורית בלילה. אז הוא אמר, הלילה מוחין דהולדה. הוא אומר, לא, זה לא כל מוחין דהולדה, אבל זה בהחלט חלק מעיבור ב', חלק ממוחין דהולדה. וזו הייתה השאלה והתשובה. עוד למדנו שיש חילוק בין נשמות הצדיקים לזון. מה החילוק? שנשמות הצדיקים כשמעלים מן וביקוש, אז הם יכולים לעלות מן, הם חייבים לעלות מן בלילה. נשמות צדיקים רק בלילה, בזמן השכיבה, יכולים לעלות מן. אבל זון יכולים לעלות גם ביום וגם בלילה, שזה נקרא קריאת שמע של ערבית ושחרית. אמר שיש עוד חילוק בעוד וב, שנשמות התחתונים שנשמות התחתונים הן לא יכולות לעלות מן בלילה עד שיהיה בין י' ג' שנים, ביום אחד. לעומת זאת, הזון יכולים לעלות מן כבר מ-9 שנים ביום אחד. אז מה שכתוב פה, עולם הניקודים, זה מה שלקחו לתקן מעולם הניקודים, כן? גם פה. לקחו לתקן. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה, בעולם הצילות שבא לתקן את עולם הניקודים, ישנם בית חלוקות עיקריות. הנקראות עיבור א' ועיבור ב'. נקודה הבאה. עיבור א' הוא רק לצורך הקיום עד ב' שנים, שבזמן זה מתקנים מעולם הניקודים
את הכלים דה ראש ואת הכלים דה קטנות דה נקודים. נקודה הבאה, עיבור בית הוא לצורך השכלול מבית שני מתקף שנה והלאה, שבזמן זה מתקנים בעולם הניקודים לאט לאט את הכלים דגדלו דנקודים. נקודה הבאה, הכלים דגדלו דנקודים מתחלקים לג' חלוקות עיקריות. מלך הדעת כנגד כתר שבו מתקנים בחינת משיח, את האחדות הכללית. בית מלך חגת, מלכי חגת, סליחה, לא מלך, מלכי חגת. כנגד חוכמה, שבהם הם מתקנים בחינת אהבה. ג' מלכי תנאים כנגד בינה, שבהם מתקנים מבחינת ענווה על ידי כוח היראה. נקודה הבאה, למדנו בית חילוקים בין נשמות הצדיקים אל זון. א', נשמות הצדיקים עולים רק בלילה, לעומת הזון שעולים גם ביום וגם בלילה. ב', נשמות הצדיקים יכולות לעלות בסוד מן בלילה רק מבין י' ג' ויום אחד ומעלה. אולם זירן זון יכולים לעלות כבר מגיל 9 שנים ויום אחד. עד כאן היום, תודה רבה.